ואת רוצה לעשות עוד מסגרת. רוצה להראות להם את הציור שציירת? על המשפחה? כן? את יכולה להביא אותו. הוא על הכיסא שם. ולספר להם מפה איפה ציירת את יותן, נכון, ואיפה רז ואיפה אימא ומי חסר, את מי לא ציירת? לא יודעת. לא יודעת? לא רוצה לספר מי חסר? חצי שנה אחרי, מה אומרים להם? מה הם שואלים? הם שואלים הכל. מהשאלה הכי תמימה של ילד, למה זה קרה, למה הם עושים לנו את זה, עד לשאלה הכי מאתגרת של ואימא באמת. כאילו, והם פשוט יורים את זה עלייך. את לא מוכנה לזה. ואת צריכה לענות. ואני עונה. שאני מקווה שהוא בחיים, ואני מקווה שהוא יחזיק מעמד, ואני בוחרת לחשוב דברים טובים. בואי נראה אם את חולה. ספרי לי איך את מרגישה. כואב לך משהו? הבטן? זה הכי כואב? מה הפחד הכי גדול שלך? שהוא לא יחזור. הוא. זה הפחד הכי גדול. שלא ידעו איפה הוא. בכל הסוף הזה, אם יהיה לזה סוף. כי גם עכשיו לא יודעים איפה הוא. אבל שהוא פשוט לא יחזור. ואז אני באמת נשארת לבד עם ארבעה ילדים. כמה שנים אתם ביחד? מגיל 12. מכיתה ו', סוף כיתה ו'. היום אני בת 36. וזו התקופה הכי ארוכה שאני... שלא שמעתי אותו, שאני בלעדיו, שאני לא יודעת עליו. כן. הם לא נפרדו מאז כיתה ו', אהבת נעורים שפרחה בניר עוז. דולב יהוד נחטף מהקיבוץ בשבת בבוקר. בפעם האחרונה שהיו יחד, סיגל עוד הייתה בהיריון בחודש תשיעי. מה זה? מה קורה כאן? מה קורה כאן? מה זה? שבוע הבא זה חצי שנה. והיא 9 ימים אחר כך חוגגת חצי שנה. נכון? זה בדיוק תזכורת לכמה זמן... כמה זמן אנחנו חיים, כמה זמן דולב והרבה לא נמצאים. כן, תזכורת מעולה. זה פער מאוד גדול בין התפקוד הזה שאת צריכה לעשות אותו לבין הנפש שהיא בכלל לא שם. וגם בלידה הרגשתי את זה. היו רגעים שאני... הגוף פשוט מתפקד כי הוא בלידה והוא יודע מה לעשות. ויש פעמים שהנפש בכלל במקום אחר. שאני בוכה תוך כדי הלידה. זה הוא צריך להיות פה, זה הוא צריך לחתוך את חבל הטבור, זה הוא צריך להחזיק את היד, זה הוא צריך להסיע אותי לחדר לידה, זה הוא צריך להחזיק אותה בפעם הראשונה, והוא צריך לבחור את השם ביחד איתי. אני מאוד דומה לו. כן? מאוד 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 דומה לו, גם בשקט הזה. גם בתווי פנים. יופי. המחשבה שחולבת היא לתעד את זה כדי שהוא יוכל לראות. כדי שיהיה לו איזשהו חלק בתוך התהליך שלה. איפה אתם? איפה הוא?
מסתכלת עליו? כן. מצלם אותך, מתלחת? בשבת ההיא נחטפה גם אחותו של דולב, ארבל, עם בן זוגה אריאל קוניו, וגם לאריאל אח נוסף בשבי, דוד קוניו. השבוע פגשנו את שרון, אשתו של דוד, ששוחררה מהשבי עם הבנות שלהם יולי ואמה, אחרי 52 ימים של תופת. מהפעילות בדשא של הקיבוץ. שכחתי מה זה בגיל הזה. יש לי מות את זה. כך יפה. עלית לנו המון במחשבות בשבי. מה? פחדנו, שהרגו אותך. זה היה סוג של... אין דנדינו כזה. ממש. אני כבר רואה את הסוף, זהו. מהרגע שהם נכנסו הביתה והתחלתי לשמוע אותם הופכים את הבית וצועקים בערבית, אמרתי לעצמי כאילו זה הסוף. כאילו, אני מרגישה שאני בשבי במדינה שלי. ואני עדיין מרגישה בשבי, אבל שם... רגע, הבנות בגנץ? כן. יבני. כן, אוהבות נורא... מדבר על דברים מעזה, מהשביעי. מדגישות כל הזמן שהרעים שרפו את הבית ולקחו את אבא. עם יולי כאילו אני יותר מרגישה איזושהי רגרסיה, כי אני חושבת שהיא קצת מתחילה לאבד את התקווה. כי כמה כבר אפשר לשמוע, אבא חוזר, אבא חוזר, אנחנו נחזיר את אבא ו... סליחה, אני מבינה שמההתחלה שום דבר. מהשביעי באוקטובר. אבל יודעים להגיד כאילו שבוודאות הוא... לא יודעים שום דבר ודאי. כאילו... אני יודעת להגיד שבשביעי באוקטובר בבוקר הוא היה חי. מה אמרת לדוד כשיצאת לפני 4 חודשים? שהוא הגבר הכי טוב שהכרתי. ביקש ממני לא לוותר ולא להפסיק להילחם עליו. זה מה שאני מנסה לעשות מאז. אבל הרבה בכי. אמר לי שהוא אוהב אותי, אמרתי לו שאני אוהבת אותו. אמר לי להיות חזקה בשביל הבנות, שהן צריכות אימא מאופסת כרגע. אמרתי לו, איך אני אחיה בלעדיך? וזאת שחשבנו שהוא יצא כמה ימים אחרינו, באמת האמנו בזה. וזה עוד היה, כאילו... הנה, אנחנו 4 חודשים אחרי, ו... אפילו לא מרגיש בפתח. גם כשמדברים על עסקה... אז היא לא כוללת את הגברים. כן. היא לא מדברים על הגברים. כולם מסביב אומרים, את חייבת לשמור על תקווה, את חייבת על זה, לא חייבת שום דבר. אל תבואו ותגידו לי כאילו, מה אני חייבת, כשאין לי שום תקווה אמיתית לאחז בה. לא עסקה, לא מידע, לא כלום. רק ילדות קטנה בבית שבורות ששלא מפסיקות לשאול על אבא. אפילו את הטבעות לקחו לנו שם. שרון, כשאתם הייתם שם בשבי, לא ראיתם את דולב, אריאל, ארבל, מישהו מהם? לא. עשינו כאילו רשימה כזאת. כל פעם שראינו מישהו מהקיבוץ, את מי ראית, את מי זה, הצלחנו להגיע פחות או יותר לכמה עשרות חטופים מהקיבוץ. אבל לא אריאל, לא ארבל, לא דולב. אף אחד לא ראה אותם. את יודעת מה החזיק אותך כשאת היית שם? יש משהו שאת יכולה להגיד לסיגי מתוך המקום הזה? לא, כי שום דבר לא החזיק אותי שם. זה היה הדבר הכי נורא שנאלצתי לעבור בחיים שלי. אין לי איך לייפות את זה. אז זה שהייתי בשבי אולי, על פניו כביכול זה לא משנה, כי אנחנו חוות בדיוק את אותה סיטואציה. נשאר לבד עם ילדים בבית, בלי אבא. שלוש, ארבע, חצי שנה אחרי החטיפה, הם גרים בקריית גת, רחוק משגרת החיים של ניר עוז. יש געגוע לניר עוז, לקיבוץ? בטח. ניר עוז היה בן עדן.
באמת. כאילו, מרחבים פתוחים, נוי, יצים, צמחים. זה היה גן עדן. יש מחשבה לחזור יום אחד לניר עוז? זה רחוק גם במחשבה. אני לא הייתי בניר עוז עדיין פעם אחת. אני לא מסוגלת להתקרב. לא מסוגלת. אני לא מסוגלת לצעוד בשביל שדולב צעד בפעם האחרונה לפני שהוא נחטף. אני לא מסוגלת לצעוד בשביל שחבר נרצח. אני לא מסוגלת, פשוט. ימים טובים. כל יום שעובר כאן הוא יום שדולב מחמיץ. יום שהוא לא רואה את ארבעת הילדים שלו גדלים. ואם אבו שומע אותך, מה את רוצה להגיד לו? אם הוא שומע אותי, אז שיגיד לו שיברח מהמקום הנוראי הזה. התגעגעת אליו? נכון. מרשה לעצמך לדמיין את הרגע שהוא חוזר הביתה? רק חשבתי על חיבוק. על חיבוק חזק, שאני לא מרפא אותו. את חיבוק שפעם זה היה משהו שהוא קורה בכל בית, יוצאים לעבוד, חוזרים. זה משהו שאני... להרגיש אותו. זה משהו שאני התגעגעת אליו מאוד. אני יודעת שברגע שאני אוכל, אני פשוט אעשה את זה. נשמת?